ולסיום, לאחר שהערכות הכלכלנים היו חלוקות על רקע המלחמה ונתוני האינפלציה המעודדים, בנק ישראל פרסם השבוע את החלטתו להותיר את הריבית במשק ללא שינוי בשיעור של 4.5%, אך ציין כי עוד צפויות במהלך השנה בין 3 ל4 הורדות ריבית. ועם כל החדשות הכלכליות הללו, זה הזמן לכנס את הפאנל שלנו. נגיד לילה טוב לנועם שפלטר, שותף ומייסד אינבסטו קפיטל. ערב טוב. שלום גם לדוקטור אלכס קומן, פרשן כלכלי בכיר, האקדמית תל אביב יפו. שלום, שלום. אז השבוע הנגיד החליט להשאיר את הריבית על כנה בגובה של 4.5%, כפי שאמרנו. החלטה נכונה בעיניכם? תראה, אני לא מקנא בנגיד הישראלי בהחלטה האחרונה. כל בחירה שהוא היה עושה, בין אם להשאיר או בין אם להוריד, יהיו כאלה שיגידו שהוא טעה, יהיו כאלה שיגידו שהוא צדק. למעשה, אלה אחת ההחלטות הקשות ביותר לדעתי בקדנציה שלו. מצד אחד, המשק שלנו מראה על האטה משמעותית. מצד שני, אנחנו במצב של מלחמה. לא נשכח את זה שהאמריקאים עדיין לא הורידו ריבית, וכל החלטה שהוא היה עושה, למעשה הוא מהמר על המשק. כן, אלכס, אני רוצה להוסיף רגע את העובדה שיעד האינפלציה שקבע בנק ישראל נותר על כנו. כלומר, ציפינו שאולי כן תהיה עכשיו, על אף המלחמה, הורדת ריבית? לא, אני בכלל לא ציפיתי שתהיה הורדת ריבית. אני דווקא חולק, אני לא ציפיתי בכלל שתהיה הורדה של הריבית. אני חושב שהמצב של הכלכלה עדיין לא יציב, לא נרגע. אני חושב שיש לנו בתפקיד שר האוצר בן אדם שלא מתפקד ולא רואה לנגד עיניו את האינטרס של המדינה, ולכן אני מאוד שמח עם מה שהנגיד עשה, שפו גדולים. אני רוצה רגע להתייחס לאומות שסביבנו. אומות העולם גם הן מאססות כרגע אם להוריד את הריבית. כולם מחכים לדוד סם לראות מה קורה באמריקה. האם שם תחול הורדת ריבית? תראה, זאת שאלה מאוד קשה, כי גם בארצות הברית יש לך מדדים כמו בארץ. מדדים מתנגדים מצד אחד, יש לך שיעור אבטלה מאוד מאוד נמוך. מצד שני, האינפלציה שם כבר מתחילה להראות אותות של חזרה לשגרה, אם אפשר להגיד. הנדל"ן שם נעצר בחלק מהמדינות. יש מדינות שבהן כבר מרגישים את המיתון בכיס. גם שם הנגיד נמצא בבעיה, כי כמו שבארץ הוא הימר על הכלכלה הישראלית למעשה, בזה שהוא מאמין בכלכלה, כן. כמו שאלכס אמר, בארצות הברית יש לו בעיה כפולה ומכופלת. אנחנו נמצאים בשנת בחירות, עם דמוקרטים שמגיעים בתור, נהיה זהירים ונגיד סוס צולע לקו הגמר, הם חייבים כלכלה חזקה. כן. זאת הפעם היחידה למעשה שהדמוקרטים הולכים לבחירות עם נשיא שהוא לא כל כך אהוד בקרב הכלכלנים ובקרב אנשי הפיננסים נגיד ככה, והם חייבים לעשות פעולות מהירות וחזקות כדי לעורר את הכלכלה, אחרת הרפובליקנים יקחו אותם וזה לא משנה את מי הם יעמידו, ולכן הם יהיו חייבים להתחיל להוריד את הריבית, גם אם הכלכלה לא בהכרח תתמוך בזה, כי הם נמצאים באיזושהי פינה, שיהיה להם מאוד קשה להגיע לבחירות עם ריבית גבוהה. כן, בכל זאת אנחנו שמענו את הנגיד מבטיח, לפחות 3, אולי אפילו 4 הורדות ריבית רצופות עד סוף 24. אלכס, אתה רואה את זה קורה? אמן, כן יהי רצון, אבל אתה יודע, בכלכלה מבטיחים ולא מבטיחים לקיים, אז אתה לא יודע בדיוק אם זה יקרה. גם הנגיד לא יודע בדיוק אם זה יקרה, הוא רוצה לשדר איזה אופטימיות, הוא רוצה להרגיע את כל אלה שנובחים נגדו על זה שהוא לא מוריד את הריביות, בפרט מי שמושקעים בנדל"ן ורוצים שיוריד את הריביות כדי שהנדל"ן ימריא. הנדל"ן ימריא בכל מקרה, ולכן אני חושב שהוא שידר את האופטימיות הזאת לגבי עליות. אני לא בטוח שזה באמת יקרה. אפרופו שוק הנדל"ן, נועם, האם ההשפעה הישירה הזאת כבר ניכרת בשוק הנדל"ן? תראה, שוק הנדל"ן ידוע כשוק שמנסה להקדים את זמנו, מתחיל לשקלל כבר מחירים וכדומה. אני יכול להגיד מהניסיון שלנו, בארצות הברית הבנקים כבר מתחילים לשקלל ירידות ריבית, ריבית המשכנתאות לציבור הממוצע ומטה עדיין גבוהות, אבל לקהל האיכותי יותר, לפריים, ללקוחות החזקים יותר, כבר מתחילים להוריד את הריבית. אני יכול להגיד שכבר חלק מהמשכנתאות, מהציטוטים למשכנתאות, נוגעות ב6% מלמעלה אומנם, אבל זה משהו שלא היה חודשים רבים. הבנקים כבר מתחילים לשקלל את הורדות הריבית הצפויות. לפי הצפי של הבנקים הגדולים, בנקי המשכנתאות, הם צופים לפחות 3 ריבית. הלוואי וזה יקרה, כי זה יעורר את כל הכלכלה, וכמובן את הנדל"ן שהוא הקטר של המשק. כן, אלכס, לסיכום, שוק ההון, איך המצב משפיע על השקל? תראה, באופן מדהים, כל החדשות הרעות לא מגרדות לשקל בכלל. אתה ראית שהשקל התחזק, אתה רואה שהבורסה עלתה, דווקא בתקופה שלא הייתה כל כך מוצלחת ל-S&P,
אז אתה רואה שסמוטריץ' צדק, הוא אמר שזה נוגע לו בפופיק, והשקל באמת אופטימי. אני חושב שזה אנשים שפשוט גילמו את מה שהתרחש, זה לא בא להרבה אנשים בהפתעה, ההורדה של הדירוג והתופעות האלה, בסך הכל אנחנו די הרבה זמן במלחמה. לגבי הבנקים האמריקאים, אני מאוד סקפטי לגביהם, כי מה שראינו במשבר הסאב פריים, ראינו שם סיאוב לא נורמלי. זה מדהים לראות כמה בנקים בארץ היו אחראים, והבנקים האמריקאים היו לחלוטין זכוכים, אז נחיה ונראה. כן, אני עוד תקוע עם הפופיק של סמוטריץ', נשמעת לי נקודה מצוינת לסיים את הרעיון הזה בינינו. תודה רבה לכם, נועה ואלכס. תודה רבה, שבוע טוב. אנחנו לנושא הבא.